טוב, אז נמצא איתנו פה מישהו שהוא אחת מהבחירות הפופולריות שלי בוובי. וואלה. עכשיו, אני בן אדם שמבין, הנה, אני מקום 18 בארץ. תגיד מה זה, יש אולי אנשים שלא מבינים? פנטזי? זה הפנטזי הזה, כן. נגד חלומות? מקום 18 היה קפטן שלי כמה פעמים, וככה יש לנו קבוצת וואטסאפ, צילמתי אותו כזה ככה בהגנבה. אוקיי. ויש לי פה, אני אצטט. אחלה ממן, אתה לידו, עוד אחד, תביא אותו, תשכנע אותו לבוא. כוכב כדורגל. תגיד לו, שמעתי שיש לכם בעיות במשכורות, העשר הכי טוב בארץ. אז אני אומר, אני אגיד לו. תספר לו, קלינגר יסרס אותו מניסיון, הוא יסנק כדורגל אחרי שנה עם קלינגר. זה בלי לסכסך עם המאמן הבא, רק שבחו של האדם בפניו, אבל ככה... תגובתך על ה... קודם כל עבדתי עם ניר. כאילו, אני לא מפחד מהחיבור. אז אתה אומר, אתה לא יכול לבוא אלינו, אלינו זה הפועל תל אביב. ואתה יודע, אין הרבה דברים שמלחיצים אותי לפני שאני עולה לדשא, חוץ מדבר אחד. מהודעה שמישהו שולח לי, אתה קפטן בנבחרת שלי בוובי. אתה עושה, יש לך קבוצה? לא. אף פעם לא עשית? לא נכנסתי לזה, לא, אין לי כוח. אבל אתה בטח שומע על זה מסביב, כזה אומרים, שמתי אותך, עשיתי אותך. כן, זה מלחיץ אותי. כן? אני, כן, אני אחד שאוהב לרצות אנשים. אוקיי. גדול, אתה צריך לתת להם מספרים, יענו. כן. השנה ריצית מספיק? שנה לא. לא? לא. טוב, בוא נפתח את זה, ניר, תגיד ששיר, תביא לשיר. שיר. שיר. סוף סוף, חנן ממן. כן, סוף סוף. הרבה זמן לקח, שמחים שבאת, ואני חושב שמה שהחבר'ה של ניר אמרו בקבוצת וואטסאפ הוא מה שהרבה אוהדים חושבים. אתה בגדול, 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 אני גם נלך לה בקטן, אבל בגדול, שחקן שכיף לראות, אני אומר באופן אישי על עצמי, כל מי שעוקב אחרי גם בטוויטר, אתה יודע, אני הייתי כותב עליך, אני לא זוכר כבר באיזה קבוצה ובאיזה זה. נכון, פעם עליך גם טוויטר. הוא עדיין שם, אתה יודע. הוא שם? זה באוויר. אולי הוא מחק אותו. על הענן. לא, לא נגעתי, כאילו, פשוט הפסקתי. אז שחקן של שואו, הוא שחקן שכיף לראות, שחקן של מספרים והכל. אהבתי מאוד לשמוע שבפנטזי שאתה מרגיש את הצורך לרצות. לפני הכל, תן לנו דוח מצב על הפציעה. אני חושב שהדבר האחרון, האקט האחרון שעסקנו בך בפרקים שלנו, גם זה על הפציעה עם גלאזר, זה היה נראה נורא. הראית לנו את הפופיק לפני השידור, אבל עכשיו אתה רק צריך להסביר. למרות שזה אתה מצולם, אני מניח שהורדת חולצה פה לא תהיה, אבל תסביר מה המצב ואיך אתה עכשיו. עכשיו בסדר, אפשר להגיד. היה לי קרע קטן בלבלב, אם קצת ניכנס למונחים רפואיים. וזה פשוט משהו שצריך לתת לזמן לעשות את שלו. מה מרגישים בשנייה שזה קורה? זאת אומרת, זה כואב מדי, אז לא מרגישים, או שזה... לא, זה פשוט שיתוק בכל הגוף, וזרמים ברגליים ובידיים, ואתה מנסה לנשום, ואני זוכר שקמתי מה... כי אני מכיר את תמיר, כאילו, את הסגנון משחק שלו, הוא ודן וכל האחים, אתה יודע, עם שלישייה שמשחקים מאוד מאוד חזק. ותמיד תמיר במשחקים, ודן, אתה עובר לאדם סתם, לוגים לך עם היד, הם דוחפים אותך סתם, רק שתרגיש אותם. ופתאום הוא נתן לי את הכניסה, הרגשת. הרגשתי, והדבר הראשון שרציתי זה לקום ולקלל אותו. וכאילו, שנמשיך לשחק, כי אתה יודע, במשחק אתה מקלל ואתה רץ ואתה מתעצבן. ולא הצלחתי לעשות את זה אפילו. לא הצלחתי לקום ולעשות משהו. לא יודע איך הצלחתי בכלל לעשות את הסיוב שלם ברגל עד לחדר הלבשה. פשוט בחדר הלבשה כבר אני... פחדת שזה יותר מזה, זאת אומרת? כן. שזה אולי שיתוק, או אולי וואו, מה? פחדתי שיש תסבוכת בפנים, ואחרי זה יצטרכו ניתוח, וזה עוד יסתבך, ואתה יודע, דברים שרצים לך בראש, וכאילו, לא יודע אם פחדתי על עצמי, כמו שפחדתי כשראיתי את ההורים שלי בכניסה לבית חולים, ועם מה שעברנו השנה, שבטח תיגעו בזה, שהם צריכים לראות את הבן שלהם נכנס לחדר ניתוח, ויש לי שני ילדים קטנים בבית ואישה, ואתה יודע, אתה לא חושב על עצמך, אתה חושב על אנשים אחרים, אבל שמח שהייתי בידיים טובות ועשו מה שעשו, והיום אני... הבנת פחות או יותר בזמן אמת מה זה? זה איזושהי תחושה דומה למשהו שחווית בעבר? כלום, כלום. פשוט אני זוכר את ה... בטח רגיל, מתחתי שריר, כואב לי בברך, אתה יודע לאפיין פציעות כדורגל. זה גם לא נהיה פאול קשה. זה לא נהיה פאול קשה. רואים כזה מין קפיצה כזאת של זה. אני זוכר מכה שלא קיבלתי בחיים, ופשוט אלם. כאילו, לא יודע להסביר מה זה היה, איך זה היה, פשוט משהו שאחרי זה הייתי, אמרתי לכם, זרמים כל הגוף, לאורך כל הדרך, עד הבית חולים, עד שהרדים אותי. היה רגע של כאילו, רופאים אומרים, סכנה ממשית יותר, גדולה יותר,
או שמהר מאוד אמרו לך, תירגע, זה... ניסו כל פעם להרגיע אותי, כי המדדים מסביב היו בסדר, אבל פשוט אחרי שעשו לי צילום סיטי, וראו שיש קצת בלגן, וקצת שטף דם, וקצת בצקות, אז אמרו, טוב, בואו, אנחנו צריכים לעשות ניתוח. רצו בהתחלה לפתוח אותי ממש לאורך כל הבטן, בשביל לראות מה צריך, בסוף בחרו בדלת הקלה יותר, ועשו מה שעשו. בוא תספר מהצד שלך, הרי אורי מספר המון על הגלאזרים בכלל, ועל הגלאזר הספציפי הזה, דברים מאוד טובים, וביום הזה היה מן הסתם גם בטח מהצד שלך, או של חברים או של משפחה, קצת מה לעשות, אנטיגוניזם למה שקרה, זה בסוף ברוטלי, כאילו זה לא היה נראה ברוטלי, התוצאה ברוטלית. איך היה המחזוריות הזאת של מי כעס, הכל, עד בסוף אמרתם שהיה יחסית בסדר והכל טוב? תשמע, ברגע שהתעוררתי יום למחרת, אני זוכר, הביאו לי את הטלפון רק אחרי איזה 24 שעות, אני לא יודע, והסתכלתי כזה תוך כדי אירפול של כל התרופות, וראיתי הודעה מתמיר. וזהו, באותו רגע, ברגע שהבנתי שהוא מתנצל, ואני גם יודע שברגע שהוא נתן לי את הכניסה, הוא לא התכוון שזו תהיה התוצאה. בסדר, כדורגל, משחק, הורה, אתה יודע, אבא שלי כעס עליו, ואשתי כעסו עליו, וחברים כעסו עליו, זה, אני בחרתי לסלוח, ו... הוא בא אליך. הכל בסדר, הוא בא אליי, הוא ואחיו, היו אצלי, זה משנה משהו בגישה למשחק, לאבא, מפחדים יותר, תפחד יותר? אני לא יודע, אתה יודע, אני אחזור, אני אראה, שוב, אני עכשיו חזרתי קצת להתאמן, ריצות וחדר כושר. הרופא אומר שעוד חודש וחצי כבר אולי יוכל להיכנס עם שחקנים למגע וזה. עוד חודש וחצי? אבל זה פציעה שונה, זה לא פציעה, אפרופו השאלה של ניר, זה לא פציעה של כניסה ברגל. לא. זה, אתה יודע, זה... לא משנה, אבל כרגע נראה לי יש בראש עוד משהו של חשש שמה יכול לקרות בכדורגל. מה עלול לקרות בכדורגל? הפחד הוא לקבל חבלה באותו מקום שקיבלתי, ובגלל זה עדיין לא, בגלל זה לרשמו לי שאני צריך 3 חודשים להיות בחוץ. אין לי את ההיסטוריה הרפואית שלך, אבל עברת פציעות קשות בעבר? לא. לא עבר. לא משהו שהשבית אותי יותר מחודש. פו, פו, פו. קודם כל רק בריאות, מזל זה, אתה עם חוזה, אז זה מזל, יש היום, אנחנו רואים גם ב-NBA, לפעמים שחקנים נפצעים רגע לפני סוף שנה, ואז אין לך חוזה, זה נוראי. בוא נתחיל בזה, כאילו, אנחנו שלושתנו פה מאוד כועסים על הפועל חיפה, וזה כן אנחנו מצפים. נכון. והיה לנו קצת שיחה לפני זה, לא נגלוש למה שנאמר בה, אבל אנחנו מדברים על הפועל חיפה, אנחנו אומרים את זה בפרקים, שאולי יש בעיות ניהוליות, אנחנו יודעים, אבל יש תקציב, זאת אומרת, באים שחקנים טובים להפועל חיפה, הסגל שלכם הוא הרבה יותר טוב מכמות הנקודות, מכמות השערים, כמעט בכל המדדים. לא רק השנה, בכלל נראה לי היסטורית כזה גם, ב10 שנים, חוץ משנה אחת אולי של... רגע, שנה, בוא ניכנס לשנה. 9 מחזורים ראשונים. 9 מחזורים ראשונים, מקום ראשון, שני, מה היינו? מה חשבתם באותו רגע? אתה חולם, אתה פתאום מדמיין את קריאת 8 של האליפות, אתה אומר כזה אולי... עד כדי כך? כן, אתה כאילו, בחלומות שלך, הרי אתה לא משתף את החלומות שלך, כי אתה אומר, חשבו שאתה משוגע. אז אתה אומר, רגע, בוא נעשה עוד ניצחון, עוד ניצחון, עוד ניצחון, ופתאום אולי נפתח איזה פער, פתאום יתחבר לנו עוד, ובינואר יצטרפו, אתה יודע, זה דברים שנדבקים. אז מה קרה? מה קרה? באתם מול מכבי תל אביב. זה היה פה התחיל הברוך. היה משחק נגד סכנין בחוץ, הובלנו פעמיים, הובלנו 1-0, הובלנו 2-1, ולא ניצחנו את המשחק, וזה היה משחק שהיינו חייבים לנצח, כי סכנין היו על הפנים. אוקיי. ואז הייתה פגרה, שבועיים, ואלון נפצע, במשחק, משחק אימון, מאוד מיותר לטעמי. ואלון נפצע, ואני בדיוק, אחותי נפטרה, ולמרות שאני בחרתי כן ל... תוך כדי השיבה לחזור לאימונים, כי ידעתי שמצפה לנו הסריה הזאת שכולם פחדו ממנה, ואז מהמשחקים האלה, אתה יודע, לא... שלושה הפסדים. מה קרה מול מכבי תל אביב? גם שיניתם שיטה. כי אלון נפצע, אז זה זז לפה, זה זז לפה. רגע, אבל אתם שניכם אנשי כדורגל, סליחה, כן, שניכם מבינים על והכל. אני חושב שזה קצת, יש פה מעבר למשחק אחד או זה. אני מאוכזב, אמיתי, וביקרתי אתכם על זה, זה אפילו לא קשור לדעתי לטקטיקה ועניינים כאלה, זה קשור כבר ל... לא רוצה להגיד גם את העניינים של המחויבות והכל, אבל זה כאילו under-achievers, יחסית, שוב אני אומר, למי שאתם, ואני אומר לך שגם אחרי הפציעה, אז אפשר כבר לא להיות ראשונים, אחרי הפציעה של אלון, אבל זה, אני שואל, אולי אנחנו לא יודעים, אני שואל, האם אתה מרגיש כשחקן מוביל בקבוצה, שכאילו עד כמה אתה חושב שהיית צריכים לעשות יותר, והאם כן אתה יכול להצביע על משהו שחסר, שהיה חסר לכם, אם זה ענייני אופי, אם זה ענייני אימונים, אמרת גם משחק אימון מיותר, אז אולי זה תכנון של עונה. מה הכוונה משחק אימון מיותר? לא, אתה מכיר את המשחקי אימון האלה שאתה... נגד מי זה היה?
וואי, לא זוכר. משפחת גלאזר. אתה מדבר כמו בקטע שנגיד... כי זה כאילו בפגרה, אז אתה דואג לשמור על כושר משחק. לא, זה בגלל אני אומר, הגיוני לעשות משחק אימון. אני מכיר שעושים את המשחקים האלה לשחקנים שפחות קבלים דקות. נכון. לא לאלון שהוא רץ 9 משחקים והוא משחק כל משחק. המשחק לא היה מיותר, אלא איך שהתנהל. זה לא, אני לא משאים את המשחק אימון, כי כמו שהוא נפצע במשחק אימון, הוא יכול גם להיפצע באימון. זה לא... אבל כן, כמו שאתה אומר, היה רצף של אירועים שקרו, ו... מה זה אופי? אופי אתה לא יכול פתאום לבוא ולהביא אופי. זה מה שאנחנו אומרים, כי אנחנו לא יודעים. אולי חיזוק יותר נקודתי בינואר, ויותר גדול מלהביא רק שחקן אחד, את מתיה. לא יודע, עוד דברים. לא, זה כאילו התחיל כדור שלג. התחיל כדור שלג, קצת נעצר. איזה מקום אתם צריכים להיות? נגיד, אם עכשיו הכל היה בול כמו שצריך. תסתכל על הטבלה עכשיו, אתה רואה מ-50, מ-4, מ-6, איפה אתם צריכים להיות? האמת שאני לא... אם היית שואל אותי לפני חודש, חודשיים, הייתי אומר לך, אנחנו מקום 6, 5 קל, אבל אני רואה קבוצות, אני רואה אותנו. אנחנו היום, אם אנחנו לא במצב טוב לפני הפלייאוף התחתון, אם יש עוד 4 מחזורים, אנחנו עלולים לרדת ליגה. נכון. ברמה כזאת. אבל אתה מאוד הפועל חיפה, חנן, זאת אומרת, אתה לא סתם איזה מישהו טוב שאנחנו שואלים, אתה גם מאוד מכיר. מאוד מכיר את המועדון, את ה-DNA, את הכל. זה משהו שכאילו, שאפשר לשנות, איכשהו אפשר לשנות. ניר זרק פה קודם, והוא כן צודק בגדול, שהפועל חיפה, לאורך יותר מדי שנים, הסגל שלה נראה יותר טוב מהתוצאות שלה. אתה מבין מה אני אומר? פוטנציאל לקהל קיים. כן. אצטדיון טוב יש. אדיר. אמרתי על יואב קץ, אני גם אומר את זה, ואמרתי לו את זה בפנים. יש לו המון חסרונות, אבל הוא כן מביא שחקנים ומשלם להם. כן. אם אתה היית עכשיו, באמת אני שואל, תנסה להיות פתוח עד כמה שאתה יכול, אם עכשיו יואב אפילו בא אליך ואומר לך, חנן, תקשיב, תן לי טיפים, נגיד, כקבוצה כולנו, גם אתה צריך להשתפר, כולם צריכים להשתפר, אבל יש איזה קסם שישדרג אותנו קצת, אנחנו רואים נתניה, אנחנו רואים זה, אתם לא צריכים להיות פחות טובים מנתניה. כן, אבל שוב, קודם כל זה עניין של להביא זרים טובים. כשאתה מביא זרים שהם לא משחקים כל השנה באופן רציף, אז הם לא תורמים לך. להביא שחקנים שיותר אולי מחויבים למשחק בכל משחק, ולא משחק אין משחק לא. מעטפת. מעטפת כזאת ש, ש, של שחקנים, של, שלא משנה עכשיו, נגיד עכשיו סיימנו את העונה, נראינו על הפנים, זה לא צריך לראות ככה. מה, אנחנו לא מקבלים כסף על נקודת משחק? מה, אנחנו לא רוצים חוזה בעונה הבאה? אז למה לראות ככה? 4 הפסדים ברצף? אז נכון, אני חסר, ולירן סרדל חסר שהוא מאוד משמעותי. כן, קפיצה. והיום הוא שחקן חופשי, זה נשמע לך הגיוני, לירן סרדל, השחקן היום הכי חשוב בקבוצה. ככה אני רואה את זה. שהוא שחקן חופשי. הוא צריך להיות חתום בהפועל חיפה ל5 שנים. עם סעיף יציאה גבוה. לפי דעתי. אני בטוח... ככה אני מחזיק ממנו. אתה בן 32. עוד מעט 3. אתה מאוד הפועל חיפה, כמו שאמרתי. אני די... כאילו, אתה מדבר עם יואב קץ על דברים כאלה? אתה כבר... אנחנו רואים את זה גם בקבוצות אחרות. אני משתדל לא לעבור את הגבול הזה של כאילו אחד שהוא כאילו עכשיו ותיק ולהתערב לו בהחלטות. אם הוא ישאל אותי, אני אענה לו, אבל אני לא מציע את עצמי ואומר לו, אנחנו צריכים... אבל הוא איש שמתייעץ המון, לא? מאוד. איתך לא? כולם, גם איתי. זהו, אמרו לי שהוא עם שחקנים מדבר. כולם. אז כאילו... מדבר או מקשיב, זה הבעיה. נכון, תכלס. זה שבדל אדיר. הוא מתייעץ, הוא מקשיב, הוא עושה בסוף מה שהוא רוצה. תראה, בסוף, אתה יודע... אתה מדבר על להביא שחקנים, יכול להיות אולי צריך להשקיע דווקא בדברים בשחקנים שקיימים. במסביב, ב... אתה יודע, כדי לה... יכול להיות שפה גם נפלתם. יכול להיות שזה קשור... אבל זה לא התחיל השנה לדעתי, זה לא ש... לא, אני לא מדבר על השנה, אני מדבר במחשבה עתידית. נפילה במתחם אימונים השנה. אתה גם שנה הבאה תהיה בהפועל חיפה, ואתה... אני מאחל לך שתהיה עוד כמה שנים. תמיד יש עוד מה לעשות ועוד מה לשפר, גם במחלקת הנוער. וגם בשחקנים שעולים... שצמחת שם. אני צמחתי שם, אני וגל הראל, ואתה יודע, ולירן סרדל, ושר פדידה, שהוא עוד פוטנציאל שהוא גם, אתה יודע, עכשיו שחקן חופשי, ולטעמי הוא אחד השחקנים היותר חשובים שלנו, שצריך להיות חתום לכמה שנים. זה שהוא עוד לא עשה את הפריצה, אני מאוד מקווה בשביל שהוא יעשה, כי עוד מעט יתחיל להיות מאוחר מדי בשבילו. אמרת זרים, אתם נופלים בזה יחסית בשנים האחרונות. כן. מחלקת סקאוטינג, חביבי. מחלקת סקאוטינג. יואב, מי, בוא נגיד, אמרת מסרדל, מסרדל ומעלה נגיד ככה, אתם בטוח קבוצה טופ 5 בארץ. מתחת קצת פחות. עכשיו אני לא רוצה שתחלק את הקבוצה ל2, אבל אולי זה מקום באמת שבו זרים יכולים להיות יותר משמעותיים. הגנה, קישור אחורי. לואי נפצע השנה שזה פגע בך. נכון, תחילת השנה. כן. בגדול, בחיית זרים, אושבולט הוא נראה סבבה לגמרי, אתה לא יכול לבקש יותר מחלוץ. אושבולט מצוין, וגם עכשיו יש איתו בעיה, אני לא יודע אם הוא המשיך. וויליאם אגד היה מצוין שנה שעברה, והיה עליו סייב והוא לא המשיך. אז כאילו, אתה מבין, יש לך, אתה מקבל את השחקנים הטובים לפעמים. הם כבר מגיעים לפולחן, אבל לא נשארים שם. והם לא... תראה, היית בכמה קבוצות גדולות, לא אחת. כן.
כולל על שחקן העונה באליפות של באר שבע. אתה יודע, באת עם הניסיון הזה להפועל חיפה. אתה יודע את ההבדלים. ברור, ברור, אני זוכר. כאילו, ואתה תשאר בהפועל חיפה. אני הייתי בהפועל חיפה בחצי עונה הזאת, ואז עברתי לבאר שבע. והיינו במשבר, אני אומר, היינו כבר באר שבע, כאילו, היינו באיזשהו משבר, והפסדנו למכבי תל אביב, וכבר נהיה פער ממכבי תל אביב 3 נקודות. נכון. ועשו שיחה שחקנים בינינו לבין עצמנו, בחדר הלבשה בווסרמיל, אני זוכר עוד זה היה. ודיברו מליקסון וכולם, ומה קורה, ואיך אנחנו נראים, וזה הולך, אנחנו הולכים לאבד את זה. ואז מליקסון שאלתי, אני רוצה לשאול אותך, כאילו, מה, איך אתה רואה את זה? אתה באת מבחוץ, כאילו, מה אתה מרגיש, כאילו? אמרתי לו, לא יודע מה איתכם, אני מרגיש שאני בגן עדן. כן, וואו, איזה תנאים, אירופה. אני בא, אני אוכל בוקר, חביתה, אני מסיים את האימון, אני אוכל ארוחת צהריים, אני שותה פה איזוסטר כמו מים, המגרש טוב, יש לי GPS, הקהל, האצטדיון מפוצץ, אני כל כולי למען המטרה, אני, אל תדאגו, כאילו, זה, ואז, אתה יודע, עשיתי מה שעשיתי, כי באתי חדור מטרה ברמה מטורפת. הרגשת שזו הזדמנות, כאילו... לחזור למקום או לעלות מדרגה, הגעת שם בגיל 28, אני חושב. כן, רק עוד דבר שהוא צריך בשיחה הזאת, שאתה אמרת להם את זה, כאילו שהרגשת את זה עם הגן עדן, זה גם בבאר שבע דיברתי אז עם שחקנים, אני חושב שעשיתי כתבה על הדבר הזה. והם אמרו שזה מאוד עזר, כי אתה באת מבחוץ, והם היו במין מרה שחורה כזאת, אחרי הפסד למכבי תל אביב, שאתה לא שותפת בו, נכון? אתה לא שותפת בהפסד. בדיוק הגעתי, והיה משחק בבית שנכנסתי חילוף, ואז היה את המשחק הזה לא עושה. ואז כאילו בבאר שבע ניצלו את זה לשני דברים. השחקנים עשו איתך אספה סגורה, ושם בדיוק מה שאמרת, ואז שחקנים אמרו שזה עודד אותם, כי כאילו פתאום מישהו בא מבחוץ, אז כזה הוא קולט. וגם בחר קרא לך אז לחדר או משהו. נכון. והוא אמר, הוא כמעט התנצל, מעכשיו תשחק. אתה יודע. בשביל זה הוא פה. אם זה לא ממך, זה כנראה מבחר. נכון, הרבה אנשים. אני כאילו אמרתי לו, ברק, הכל טוב, אני מחכה, אתה יודע, אתה מגיע, אתה סבלני, אתה מנסה להריח, לראות מה קורה. ובאמת, הוא אמר לי, מעכשיו אתה תתחיל לשחק. 92% הצלחה בתשעת המשחקים שאחרי זה, 15-3 מגולים. רגע, לפני שאתה מגיע לפועל באר שבע. אתה העברת אותו לפועל באר שבע. לא, לפני שאתה מגיע, אתה לא מדבר עם המאמן? קודם כל באת אחרי חצי עונה. אבל באמצע עונה זה קצת שונה. לא דיברת איתו לפני זה, מה המטרות, כוונות, איפה אני אשחק. עם ברק? כן. ברור, כשישבנו עם אלונה בישיבה הראשונה של ה... כי הרי סגרתי לסוף שנה. אוקיי. אז אתה יודע, מדברים, אתה תהיה פה, מספר 10, ככה וככה. וגם היה הרבה תחרות, זה גם משהו. היה המון תחרות. זה לא פעם ראשונה שאתה הולך קבוצה גדולה. כן, זה טוני וקמה ומליקסון ורדי ואייבינדר ו... אובן. ולא, אובן לא היה. כבר לא היה? לא, כבר לא היה. אבל אמרתי לך, הייתי חדור מטרה, לא משנה מי היה משחק, אני הייתי משחק ואני הייתי טוב ופשוט באתי כמו... אבל אתה תמיד בחדור מטרה, מה קרה בבאר שבע? אורי, שים את זה בקונטקסט. שזה גרם לך... שים את זה בקונטקסט, שחקן העונה. אני יודע, אני בחרתי לו גם. עכשיו, שחקן העונה, כשהגעת בינואר, זאת אומרת, לבאר שבע היו שני שחקני עונה, נקרא לזה הזויים, היה דוויטור עם איזה 17 משחקים. 18. ואז את מאמן שבחצי עונה רק עובר. עכשיו, עשית גם דברים בהפועל חיפה, וזה נספר. ברור. אבל מה שעשית בהפועל חיפה, אני זוכר 92% הצלחה איתך, איזה 70% בלעדיך, זה היה מטורף. במשחק הבא נגד מכבי תל אביב, אתה כבשת, לא? זה נראה לי משהו כזה, נראה לי אתה כבשת שם משהו, אם אני טועה, אז יאללה, הרמנו לך. שניצחנו 1-0. כן, אני רוצה אבל לקחת את זה לכיוון של אחרי זה, זאת אומרת, אתה בא ומגיע, וזה הרגשה שסוף סוף אתה איפה שאתה צריך להיות. נכון. ואז בוא תספר קצת על המעבר אולי לביתר, או כאילו, איך זה נגמר בבאר שבע, למה זה נגמר בבאר שבע? אתה יודע, התחילה... נגמר עבור הרבה, אגב, בבאר שבע. כן, לא יודע. שנה אחרי, התחלנו את העונה, קצת משחקים באירופה, אני טוב, אני משחק, אני כובש, ואז... עפנו מאירופה, כי הפסדנו 5-0 בחוץ לזאגרב, אם אני לא טועה. ואז במשחק הזה לא פתחתי, ואז בבית כן פתחתי, והובלנו 2-0 במחצית, כבשתי אפילו שער, בסוף נגמר 2-2. והתחיל מין שיגעון כזה של להחליף שחקנים ולהביא, ודיה סבא ונייג'ל אסלמנג, ואתה יודע... טוני עזב. וטוני עזב. ופתאום מביאים לך שני שחקנים שהם, אתה מספר 10, אתה שחקן עונה, אתה פתאום גם שחקן נבחרת, אז זה שאז לא היה כל כך משחקים לנבחרת, כי לא היה על מה לשחק. ואז אתה מתחיל עם הראש שלך לעבוד, כאילו מה, למה דווקא זה, ולמה אני פתאום לא פותח, ולמה היחס מתחיל להיות שונה, ומה אני עושה לו בסדר, או אם עושים לי עוול, ואתה כאילו מתחיל מין סחרור כזה של...
אכלו לי, שתו לי, וזהו, מתחיל כזה להתבחבש עד ינואר, ובאיזשהו שלב בינואר כבר אתה, אוקיי, עושה את הסטופ בראש, אתה אומר, אוקיי, אני, איך גיל לבנוני אמר לי, אני אחראי על מה שאני יכול להיות אחראי, ואני מפסיק לחשוב מה קורה, ואני מתעסק עכשיו, שוב, אני גם באיזשהו מקום, עשיתי את זה לעצמי כי הפסקתי להתאמן טוב, והייתי עושה כאילו, סתם אני קורא לזה נגיד, שאתה עושה משהו מופגן, מופגן, אבל גם בדרך שלי, באופן שקט, נגיד היה סוף... מופגן באופן שקט זה טוב. אתה יודע, היה כזה, ברק אומר, עכשיו כולם בועטים פנדלים, בסוף האימון, מי שמחתי אוסף את הציוד. ואני כזה בפרצופים כבר, ומבואס, ועומד כזה ליד כולם, בסוף אמרתי, טוב, אני לא עברת, נעשה כזה, והוא ראה את זה, כאילו. ואחרת באתי, היה משחק, ואני לא בסגל. והוא קרא לי גם, הוא אמר לי, למה עשית ככה וככה? כי הוא שם לב להכל. אז גם אני תרמתי לירידה הזו ביכולת שלי, ולזה שברק לא נותן לי לשחק, כי כבר זה מתחיל להיות בצדק. ואז מגיע ינואר, ואני שוב מתחיל לשחק, ואני טוב, וכובש איזה 4 או 5 שערים עד סוף השנה, ושוב שנה מתחילה, ועוד הפעם פתאום מביאים את רמזי, ועוד שחקן, ושוב לא משחק, וכן משחק, וכאילו הרגשתי שאני מתחיל להיכנס פה ללופים באר שבע של, של כל שנה יעשו לי את זה, עד שיבינו שאני... אלונה אבל מאוד רצתה אותך, לא? אלונה היה כל... אלונה מאוד רצתה אותי, אני גם לא הבנתי אם זוהי או ברק, איך תוך שנה עברת מגן עדן למצב הזה? לא יודע, פתאום... כאילו, מתרגלים לדברים טוב? קודם כל צריך לציין שכל באר שבע עברה תוך שנה מגן עדן. לא, בסדר, אבל אתה יודע... לא, אני חושב שזה... הוא הגיע כשהם סבלו, כאילו, סבלו. סבלו, אבל עדיין לקחנו אליפות. תחילת הסבל, תחילת הסבל. עזוב את האליפות, אתה נהנה, אתה ציינת שאתה לא נהנית מהניצחונות, נהנית מהאיסוסטר בחדר על... הערכת, כן, הערכת את הדברים קטנים, אבל בסופו של דבר אתה מתרגל גם לדברים האלה. אני חושב שהוא נהנה מהאליפות והשחקן. לא, זה לפני האליפות. כמה... צריכים להיות מובנים מאליהם הדברים האלה, התנאים האלה צריכים להיות מובנים מאליהם. כמה לפחות אתה שמח, עוד מעט נגיע לחזרה, לפולחף וכל זה, אבל יש לך שחקן עונה. כמה שחקנים אכפת להם הדבר הזה? נכון, יש לפעמים את השחקנים שלא היו לכל הקבוצה, וזה נראה לי זה אדיר שיש את זה. זה נחמד, אני באותה עונה, זה לא משהו שהטריד אותי, לא משהו שחשבתי עליו בכלל, פשוט זה... מה, שאתה מקבל את זה, זה לא איזה... זה בא לי כפרס על זה, על מה שעשיתי, אני לא חשבתי על זה לרגע אפילו. ואז ביתר? יותר שמחתי מזה שלקחתי אליפות. ואז ביתר? כשעברת לביתר הייתה הרגשה של אני יורד קצת, אני פספסתי צ'אנסה. אבל רגע, אבל עם ביתר זה לא ללכת רק לביתר, זה לחזור לביתר. כן. ראינו שם ביחד, נכון. לחזור לביתר. הרגשת שאתה רוצה לעשות תיקון על התיקון, היית בסדר, אבל כאילו לעשות מה שעשית בבאר שבע בביתר? לא, הרגשתי שאני רוצה ללכת לשחק. מקום אחר. כאילו להרגיש שוב מוערך. ויוסי אז היה מנהל מקצועי, ורוני שרצה אותי מאוד כמה שנים עוד לפני, נתנו לי את ההרגשה של דבוא והכל יהיה בסדר, ובאמת באתי ושיחקתי ונהניתי. התוצאות היו קצת פחות טובות לי כבר בפלי אוף העליון, אבל הרגשתי שוב חי, הרגשתי... באת בפברואר של ה-2020. כן, וזה בדיוק כבר... חודש לפני הקורונה, לא? ואז התחילה קורונה, וכבר... כן. ואז בנובמבר... בלגן אחר. בנובמבר עזבת, לא? מה היה שם? ואז הגיעו סלובו וברדה. ושוב היה איזשהו גל של קורונה, והיה איזשהו... נכון, נצרו את הליגה. כן, נצרו את הליגה, והיינו בבתים, אני זוכר. איך בנובמבר חזרת לפה חפק? העונה התאבטה? לא יודע, והם רצו, ופתאום הוא רצה להביא איזה שחקן, וכנראה אני ישבתי לו על איזושהי משבצת, ואני זוכר דודו התקשר לה, אמר לי, תקשיב, הם רוצים להביא את ירדן שוע, אם אני לא טועה, והוא רוצה לשחרר אותך. עכשיו, הוא לא יכול לשחרר אותי, כי יש לי חוזה, אבל... בוא תראה אם אתה יכול לבוא לקראתו, אולי תסגרו איזה משהו, ושלא יעשו לך כמו שעשו לאייבינדר בזמנו, שהוא לא זה, ואמרתי, אני לא רוצה שיעשו לי מה שעשו להם, אני לא אחד כזה שיכול לשבת בשקט ולהתאמן בצד, זה לא אני, ואני לא רוצה שיעשו לי את זה גם. אמרתי לו, אני רוצה ככה וככה, ואני הולך, בלי לדעת שיש לי קבוצה, כאילו. וזה מה שעשיתי, לקחתי פיצוי, ואז היה מכבי פתח תקווה התעניינו, הפועל חיפה מצד שני, קריית שמונה, ואמרתי שהכי טוב לי נראה לי לחזור הביתה, וגם חזרתי להפועל חיפה, אתה יודע, יותר מהאהבה למועדון, ופחות כמובן מכסף או משהו. רגע אורי, שנייה, הפסקה, ואז אתה? פרופו החזור להפועל חיפה, אני לא יודע אם זה קשור או לא, אבל עברת תקופה לא פשוטה משפחתית, זה טעמי יותר גדול מהכדורגל בהרבה, אתה יודע, עם אחותך וכל מה שקרה, קודם כל תספר לי איך זה, לא לי, תספר לנו איך זה להתנהל שזה כל הזמן פה, ואתה יודע, אני יודע שאתה בן אדם מאוד רגיש, למרות שאתה לא רוצה להראות, איך אתה מרגיש? איך הרגשת? אני מוכן לספר לנו קצת, מי שלא מכיר את הסיפור. כן, כמובן, תספר את הסיפור מהצד שלך, זה היה כמה שנים, אתה יצאת החוצה בשביל הגיוס המונים. 7 שנים הייתה חולה במחלה, ניצחה אותה פעמיים,
עד שבפעם השלישית יכרע אותה. איך אתה אומר, אני בחור רגיש, לא רוצה להראות, אתה יודע, לפני שבועיים אשתי תפסה אותי לשיחה, אמרת לי, תקשיב, אתה משהו לא בסדר. אתה נראה לי עצוב, אתה קצת קצר איתי עם הילדים, מה קורה, כאילו, אולי תיקח, תלך לטיפול, משהו, תדבר עם מישהו. ואמרתי לה, לא צריך לדבר עם אף אחד, ואז נזכרתי שאנחנו כבר כמה פעמים רוצים לפגש, אמרתי, אולי זה מקום טוב לבוא לדבר בו קצת. אז שמח שהגעתי לפה. זהו, אתה יודע, באיזשהו שלב כבר הגיע למצב שהיא צריכה עוד איזושהי תרופה ועוד טיפול ועוד זה, וכבר היא ובעלה הגיעו למצב שאין להם כבר מה לתת מעצמם, אז הם הלכו לאיזשהו קטע של מימון וגיוס המונים, שדרך אגב, זה לא היה הרעיון שלי, זה הרעיון שלהם, אני פשוט נרתמתי למאבק הזה. וכמו שאמרתי, קודם הזכרתי את גיל לבנוני, המלאך הזה, שהוא גם עשה, אם לא, הוא לא היינו מגיעים ליד, קודם כל. וזה היה לפני שנה. כן, באפריל, אפריל 21. פלוס מינוס שנה, ופשוט היה בז אדיר, וכולם התגייסו, ובעלי קבוצות, ומאמנים, ושחקנים, ואוהדים, ובתווך היה גם יום כיפור, ויום השואה, ויום הזיכרון, שביומיים האלה אתה לא עושה כלום, כאילו. וזה היה פשוט אדיר, כאילו, שצריכנו לעשות את זה בתקופה הזו, ולאורך התקופה הזאת, אתה יודע, הייתי, ביליתי הרבה עם אחותי, יותר מכל מה שביליתי איתה בשבע שנים האחרונות. כי היא באה אליי כל פעם, ועלינו להצטלם בטלוויזיה, לערוץ 12 או 13, ואחרי זה עלינו ברדיו ב-5 באוויר. והיית רואה אותה מדברת ושמחה, והיית יכול לחשוב שהיא עוד שנייה מבריאה בלי התרופה הזאת, רק מהיחס. וזהו, ועשינו את זה, ואיכשהו, אתה יודע, זה כמו, כאילו, הצלחנו, אבל רגע, עכשיו נלחמת לבד. והיא טסה לארצות הברית לאיזשהו המשך טיפולים, ועשתה מה שעשתה, ומשהו בתרופה שהיא רצתה, ולקחה, כבר הפסיק להשפיע באיזשהו שלב, והלכו על טיפול אחר, ופשוט היא חזרה משם חצי בן אדם, חזרה משם על כיסא גלגלים אחרי כמה חודשים, וזהו, והיא הבינה, ואנחנו הבנו שזה הולך להיות הסוף. ואיך אתה מתפקד תחת, אתה יודע, בכל זאת, אתה גם במקצוע ציבורי, זה לא שאתה הולך למשרד וחוזר הביתה. כן, אני, כמו שתפקדתי, אני הולך לאימון, אתה עולה למגרש, אתה מתנתק. הצלחת להתנתק? כן, הצלחתי להתנתק. אולי זה אפילו קצת עזר. כן. שיש לך את הרגעים האלה של שעה וחצי בלי עכשיו. אבל שהמשפחה גם תלויה בך, כאילו, בסיטואציה הזאת, אתה יודע. לא, הרגשתי שאולי המשפחה איתי ברגעים, נגיד, השמחים שיש בכדורגל, שגם אני גורם להם קצת לשכוח מהדבר. אם אני כובש, או אם הקבוצה... גם לה? גם לה. גם לה, ברור. ואז, אתה יודע, היה איזה מין שבוע כזה של מהאימון אליה, מהאימון אליה, כי היא לא רצתה להיות בבית חולים, היא פשוט רצתה להיות בבית. ומיום ליום, אתה רואה שזה אוכל אותה, אבל, כאילו, היא כבר הייתה שלמה עם זה, כאילו, היא רצתה, זהו. כן, זה באמת הקטע הכי נורא, כאילו אני אומר את זה, לנו, לאלה שנשארים, ששוב לא היה לי את זה עם אחות או משהו, אבל שבן אדם בא ואומר לך, אני רוצה ללכת כבר, אז זה כאילו אתה אומר, וואלה, הוא מאוד רוצה את זה, כי הוא באמת סובל, אבל זה חלק, לפחות אני אומר את זה על הקטע האישי שלי, היה לי את זה עם סבתא עכשיו, וזה כאילו... קשה רצח, כי כאילו, אתה אומר, בוא נעת, מה, אני בא לבקר אותך, אתה תלחמי עוד קצת, אבל שמע, אי אפשר להבין את ה... שבן אדם מחליט או מסכים לוותר מעצמו, זה התחושה... זה לא לוותר, אני חושב שזה כאב גדול. היה לי חבר ממש קרוב, אח של אלורט, שלומי וילנר קוראים לו, אח של אירון, שהוא סיפור מאוד... כל סיפור זה עולם ומלואו, וגם אני זוכר שפעם אחרונה שבאתי לבקר אותו, אז הוא... אתה יודע... קודם כל היה לי מאוד קשה, ואני מדבר על זה, יש לי דמעות בעיניים, אבל... היה לו כבר קשה לחיות. כן. החיים שלו, זה כבר לא היה חיים. לא, אפשר לחיות. אני מניח שגם אתה הרגשת את זה באיזשהו שלב. אני, אחד הרגעים שהיו לי איתה זה שישבתי לצידה במיטה, והחזקתי לה את היד, וכאילו, אתה יודע, אני ואחותי היה לנו קשר מאוד מאוד קרוב, שלא התבטא במילים הרבה. אתה יודע, מין חיבור כזה. וכאילו, עזרתי את האומץ להגיד לה, איך, כאילו, את מפחדת? כאילו, את הולכת למות? כאילו, את מפחדת? והיא אמרה לי, לא. אומרת לי, אני, די, עשיתי את שלי בעולם, יש לי שתי בנות,
חייתי מספיק, אני עייפה, אני רוצה לנוח. ואז פשוט גם אני, באיזשהו מקום בשבילה, אמרתי לה, אז יאללה, כאילו, לכי לישון, הכל טוב, אני פה, ואני תומך במה ש... כאילו, אתה יודע, פשוט כבר מתחיל להתאבל עוד שהיא... כן. ואז יום, יומיים אחרי, היא נפטרה, ו... הייתה צריכה את האישור שלך גם. היא היה לה כמה דברים להגיד ולסיים לפני שהיא הלכה, והיא עשתה את זה, בגבורה. ואיך אתה מתמודד עם זה מאז? אני חושב שבסדר, תשמע, אני כאילו חזק ומנסה זה, אבל אתה יודע, אני... שוב, יש לי את הרגעים. יש לי את הרגעים שלי, זה יותר, נגיד, מגיע לי בסופאשים כזה, שהבית יותר שקט ואתה יותר לבד, שישי שבת כזה, כי במשך השבוע אתה רץ, את האימונים, אתה סידורים, ילדים, דתתה. אני יותר כזה כל הזמן חרד לאיך ההורים שלי מרגישים, איפה זה תופס אותם, כמה זה תופס אותם. ואני כאילו, לפעמים כזה מרגיש שאני לא מספיק שם בשבילם. זהו, אני כל הזמן, כאילו הכאב שלי, אני רוצה ש... לקחת מההורים שלי, כי אני יודע שהם כאובים הרבה הרבה יותר ממני. מבחינת ה... קודם כל, היה ביניכם הפרש פער גילים, נכון? כן. 12 שנה, משהו כזה, 11 שנה. משהו כזה. איך זה בא לידי ביטוי עוד מהקטע הילדות והכל והכדורגל? כי כאילו, נראה לי שאחים כזה זה הכי... אולי האבא זה, אבל אחים, אתה מאוד חי איתם את המקצוע, את הקריירה, את ההצלחות, את הכל. איך היא הייתה קשורה לקריירה שלך? אתה יודע, תמיכה, כמו אתה יודע, כמו למשפחה, תמיכה, היא ועוד שתי אחיות שיש לי, וכל... יש לי שתי אחיות שגרות מעבר לים. רק אחיות? כן, רק אחיות, שלוש אחיות. אתה מבין, אתה בוחר כדורגל. הם היו קוראות לי הבן המועדף. הבן היחיד. אתה הקטן? כן, הקטן, כן, עד שהגעתי, אז אתה יודע, הם היו... באתי להם מקולקל, אבל היא עוד היחידה שהייתה גרה בארץ, אז אתה יודע, הייתה אוהבת לבוא למשחקים, למגרשים, היא הייתה יותר... הווייב שלה היה יותר רוחני כזה. זה תמיד הייתה כזה בנשימות, בהרגעות וזה, ותומכת בי בדרך שלה, כאילו. זהו, אני שמח שיצא לי הקטע הזה של לעזור לה באירוע הזה שעשינו, כי לא באמת הייתי שם בשבילה לאורך כל התקופה שהיא התמודדה שם לבד, היא ובעלה, ויותר היא עשתה את זה בכוחות עצמה. כן. מרגיש שסגרת מעגל, ששלמת מה שאתה צריך. אני מרגיש שעשיתי מה שיכולתי, ואני מרגיש שזהו, שלא היה לנו שליטה יותר, לא לי, לא לה, לא לאף אחד, וזה פשוט, אין לנו חיים, כאילו, אין לנו שליטה על הכל, וצריך פשוט להמשיך. כן, הרבה פעמים יש גם את ה... כמו שעכשיו התחלת, יש כזה, האשמות עצמיות קצת. אם לא הייתי מספיק, לא הייתי יותר, זה גם משהו, בטח לבנוני גם על זה, אמר ששחרר. אה, לבנוני, תענה לנו. תגידי, במעבר אחד, אני מצטער על זה, אבל אמרת, בן לשלוש אחיות, אבל גם אבא, גם אח לשלוש אחיות, אבל גם בן לאבא שגדל, שהיה כוכב על במכבי חיפה. קודם כל הלחץ שאתה יודע, איך זה להיות בן של? הרבה לא מצליחים. כן. ואיך הפועל חיפה? קודם כל להיות הבן של, שגדלתי היה כיף גדול, כאילו. אתה יודע, ללכת ושאבא שלך מכירים אותו, אני הבן של ברוך הוא. לא הספקתי לראות אותו משחק, אני מניח. לא, לא הספקתי לראות אותו משחק. אבל כיף גדול, אתה יודע, אבא שלי לא, לא עזר לי בקטע של התערב לי יותר מדי בחיים או בקריירה. היה איזה משהו אחד קטן, שהייתי בגיל נוח, עם זאביק זלצר, אני זוכר שהוא התקשר אליו, אמר לו, זאביק, קח את הבן שלי, הוא שחקן, אני אומר, קח אותו לאיזה אימון, באמת זאביק לקח אותי. התאמנתי, אחרי כמה זמן, לא הרשמתי יותר מדי, ואז הייתה איזה טיסה, הייתי צריך לטוס בכלל עם קבוצת הנוער למחנה אימון, והנבחרת היו צריכים לטוס. ועומר דמרי, לא יודע, לא שחררו אותו מכבי פתח תקווה, זאביק התקשר לאבא שלי, תביא אותו, נראה אותו. יש לנו שני משחקים, נגד סלובקיה. ובאמת נסעתי איתם, משחק ראשון שיחקתי מחליף כמה דקות, משחק שני נתן לי לפתוח, ועשיתי משחק מטורף. כבשתי שער והייתי מדהים. וזה נקודת מפנה בקריירה שלי. כי פה הבנתי באמת שאני הולך להיות שחקן טוב. רק אז, בגיל נוער. רק אז, בגיל נוער, כי לא הייתי שחקן הרכב בגיל נוער. עד גיל נוער לא שיחקתי, כאילו. בהפועל חיפה. קשה יותר להיות... בהפועל חיפה, במכבי חיפה שהייתי בילדים. הרי הייתי בנערים במכבי חיפה. התחלת במכבי חיפה. הייתי בשביעיות, ואז היה איחוד. אוקיי. הנה עוד סיפור ככה על הדרך. יפה. והיה איחוד של שתי קבוצות, של איתי מרדכי ושל משה הרשקו. ועושים 11 על 11, כי מתחילים לשחק במגרש גדול, ויש 11 על 11 ואני בצד, כאילו. אני לא בשחק לא פה ולא פה. ושוב, איך אמרתי לכם, הפגנה רועשת אבל שקטה, אז סוף היה משחק, יושבים כזה כל הילדים, ואני כזה מוריד את הנעליים ועושה מתיחות. רק מוריד את הנעליים ועושה מתיחות, אפילו לא התכוונתי.
ומשה אמר לי, ילד, מה אתה עושה? מה אתה מוריד נעליים? מה זה נראה לך פה? עוף הביתה. ואז הלכתי הביתה עצוב. יכול להיות שבכיתי, יכול להיות שלא, אבל אבא שלי ראה לה שאני עצוב, ואמר לי, יאללה. יום למחרת, הלכנו, נסענו לקצף. אתה יודע, מכבדים את אבא שלי במכבי חיפה, אז תביאו את הכרטיס, בלי יותר מדי כספים ושטויות, ואז עברתי להפועל חיפה. והשאר היסטוריה. ותמיד אמרו לי, אבא שלך... ועד גיל נוער? אני לא משחק. כאילו הוא מחליף וזה, ואני כאילו צנום ומוכשר, אבל חלש. בלי קעקועים, זה היה הבעיה. וזהו, אז איך אתה, אתה יודע, אני יודע מה זה להיות במחלקת נוער ולא לשחק. אתה רואה בכלל את העתיד שלך כשחקן כדורגל? כן, כי אני באיזשהו מקום אני מאמין בעצמי, אני יודע שאני שחקן טוב, אני פשוט לא מביא את זה לידי ביטוי עדיין. והקטע הזה עם זאביק זלצר והנבחרת, שבסופו של דבר הייתי כל השנה בנבחרת הנוער, והתחלתי לשחק בנוער, והתחלתי לכבוש ולבשל ולהתאמן עם הבוגרים קצת, ואז ראיתי שאני כן, אני כן ברמה, אני כן יכול להשתלב. אגב, שנייה, אתה רק הבן של אבא שלך מן הסתם, אבל נראה לך שיותר קשה להיות בן של שחקן עבר שלא משחק, מאשר סתם אחד שלא משחק. זה קל יותר, זה קשה יותר. אולי אתה אומר לעצמך, אבל אני כן טוב, כי אבא שלי היה שחקן טוב, אז יש בי יותר עם מה שרואים, זה יותר קשה, ציפיות אולי גדולות מדי, מלחיץ יותר, מרגיע. אני לא יודע אם אתה ילד, יש לך את כל המחשבות האלה. 17? העמוקות האלה. גיל 17? אף פעם זה לא יטריד אותי, באמת. אני לא חושב שחשבתי על ההשלכות של אם אני לא יצא כדורגלן. איך אבא התמודד? לא, אבל לא היה רגע של מחשבה, כאילו, מה יקרה אם אני לא אהיה שחקן? לא. תוכניות לא, זאת אומרת, רופא? תמיד היית שחקן. לא היה לי שום תוכנית במגירה. פשוט ידעתי שאני אעשה כדורגל, שאני אתחזק באיזשהו שלב, ושאני... לא, אבל כשאתה גדל לאבא שחקן, אז הוא כל הזמן, אתה יודע, אני מניע אותך. לא יודע איך אבא ואתה יחסים, אבל... אתה יודע, הרבה פעמים הורים שחקנים כל פעם נותנים הוראות לילדים, ואתה יודע, הם סוג של מאמן נוסף בבית, וזה גם הרבה... לפעמים זה גם מלחיץ, אתה לא יודע איך ילד מתמודד עם... לפעמים זה גם מפריע. מאמן אומר משהו אחד, אבא אומר משהו אחר. טוב, למי אני מקשיב בסיטואציה הזאת? שאלה, אתה יודע, איך אתה גם מתמודד? מה ששואל זה אם אבא שלך זה יעקב בוזגלו, או אבא... לא נראה לי. מטייפקאסט אחר. ממש לא, לא, ממש לא. תמיד הכוונה בראייה טובה וחיובית, אף פעם לא תעשה ככה או תעשה ככה. אבא שואף את הבן שלו, שרוצה שהבן שלו יצליח, ורואה שהבן שלו באמת יכול... אם ברוך ממה אני יושב במקום אורי, נגיד, ואז אנחנו שואלים אותו, מבקשים לסכם עד עכשיו. קרייר, מה הוא אומר בשתי שורות על הבן? שיכלתי לעשות יותר, נראה לי, מראייה של אבא, כי אתה יודע, אבא שלי היה יותר... מה אתה אומר? אפשר להגיד בן זונה, כאילו, בשידור. תנסה רגע, תגיד את זה שוב ותבדוק. בן זונה. הנה, אתה פה עדיין. באמת, זה ההבדל בינך לבין אבא, אתה חושב? כנראה, אני חושב, כן. שוב, אבל זה גם איך שאבא שלי הצטייר כלפי התקשורת וכלפי חוץ עד היום, שאומרים על אבא שלך היה... ככה וככה וככה, ואני כאילו, אתה יודע, אני בסדר עם כולם, אני טוב עם כולם, כי זה הבחירה שלי, לא כי אני מתייפייף. כזה אתה, אבל. כזה אני. ובגלל זה אני, אבל אני... בגלל זה גם אני לא... כשאני אסתכל אחורה על הקריירה שלי, אז אני לא הגעתי לפה, והגעתי לפה. ככה אני רואה את זה, אבל אני אשלם עם זה, ואין לי שום חרטה על איזשהו צעד שעשיתי בעבר, על איזושהי החלטה שקיבלתי. כמובן שכל נושא אבא זה גימיק זול שלי, כדי להגיד שאני חושב כמו אבא שלך. ובגלל זה אני גם אהבתי לשמוע עכשיו שאתה אומר, שאתה מאוד מקבל את זה. זאת אומרת, לא כולם, הרי בסוף יהיו כל הזמן פה זה. אני כן אומר, אני כאילו שמח בשבילך, ושוב, אני לא מסתיר, אני מאוד מאוד אוהב אותך, בלי שאנחנו מכירים, פשוט מאוד אוהב אותך כשחקן, אני כאילו כל הזמן, אפילו אמרתי, יש לי פטיש, אני מודה, יכול להיות שאני אפילו לא אובייקטיבי לפעמים. אבל אני מאוד שמחתי שהיה לך את באר שבע, שהיה לך את האליפות, שהיה לך את שחקן העונה, ובאותו משפט, כן, אני חושב שהיית צריך, אולי עדיין, יכול, וכישרון של יותר מתואר אחד ושחקן עונה אחד. עכשיו, אם אתה אומר, אמרת שלא בן זונה כמו אבא ודבר כזה, וזה יפה להגיד, עכשיו, זה משהו שאתה מנסה לעבוד עליו, או מנסה עכשיו לשנות, או נגיד לסוף קריירה, לא נראה לי שהוא יכול. להיות קצת יותר... יש לך, אני שאלתי את זה לא מספיק בסדר, יש לך עכשיו איזה... טיפים לעצמך בראש, אוקיי, מעכשיו אני ככה, אבל מהשנה הבאה אני עושה את זה, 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 זה. לא, אני חושב שהשחקן שהפכתי להיות בשנים האחרונות, זה הגרסה הכי טובה שלי. אם הייתי ככה, בגיל 24, 20, הייתי במקומות יותר גבוהים. אבל אתה יודע, יש דברים שאתה צובר מניסיון, ואני חושב שהיום, כשהבנתי מה הדרישות ממני במגרש, ומה שאני עושה, אז זה משהו שלא הבנתי אותו בעבר. כי אם בעבר בביתר ירושלים, בקדנציה הראשונה, היו מחליפים אותי והייתי עושה פרצופים, אז היום אני לא אעשה את זה. ואם היום אני יודע שאני עולה למגרש ואני נותן 100% מעצמי, לא משנה מה יהיה, אם אני אבשל או לא,
ותוסיף לזה שאני בא פשוט ליהנות מכדורגל, שזה משהו שאנחנו שוכחים בדרך, כי אנחנו, כדורגל זה מלחמה, וכדורגל זה שבור להם את הרגליים, ואתה יודע, כל מיני סיסמאות כאלה של קהל, שמלחיצים את השחקן. זה למה אני חושב שאני גם בשנים האחרונות מאוד מאוד טוב ומאוד מאוד תורם לקבוצה, כי אני פשוט בא ליהנות, וזה בא לידי ביטוי במגרש. איך הגעת לזה? למחשבה הזו? מתבגר. אתה גם מתבגר, אתה רואה מסביבך, שחקנים. אתה רואה, נגיד, קח דוגמה, רן זהבי. מה יש לו, אתה מתחיל לחשוב שאין לי, ואתה רוצה להיות כמות? לא, לא ברמה כזאת. מה אני יכול לקחת ממנו? למה אני לא עושה מה שהוא עושה? הרי אם הייתי עושה מה שהוא עושה, אז הייתי גדול כמו ויותר. אבל בגלל זה שרן זהבי אחד, ולא 10. כי הוא עושה משהו שהוא הרעב שלו, זה כל אימון, כל משחק. והאמונה שלו בעצמו, לתת גולים, והפיצוח הזה שהוא פיצח, שהוא יודע לתת גולים, והוא עושה את זה הכי טוב. לא תמיד היית כזה? לא. עכשיו אתה כזה? לדעתך? לא ברמה של... לא, אני לא עכשיו מטריף אותי לסיים משחק ולתת גול. לא, אני רוצה לבוא, לשחק, לתת מעצמי, קודם כל לסיים את המשחק, קודם כל להיות בריא, להגיד תודה שאני בריא. אחרי זה, נתתי את כל מה שאני יכול, עשיתי גול טוב, עשיתי בישול טוב. אם לא, לא, אבל ניסיתי הכל, נתתי הכל. זה המקסימום שלנו. התקופה המשותפת שלנו בביתר, הייתה לנו שיחה, היה... אתה ושלומי אזולאי פחות או הייתם על אותה משבצת, ובאת אליי באמת בצורה בוגרת, לא זוכר אפילו באיזה הקשור זה, ואמרת לי, אני יודע שעכשיו הוא קצת יותר טוב, אז... כאילו קיבלת את זה, היה תקופה שקצת ירדת לספסל, ואמרתי לעצמך, בוא נע... זה היה משפט מאוד בוגר להגיד, כי אף אחד לא רואה, אתה יודע, הרבה פעמים אתה נכנס לזה, אתה לא יכול לראות את זה. אז דווקא אני כן חושב שהיית בוגר. אני שמח לשמוע, האמת, כי האמת שאני... גם מאוד אהבתי אותך, גם את שלומי, אבל... אתה יודע, בגיל כזה אתה עוד לא יודע איך אתה מצטער כלפי אחרים שימנו אותך, אבל תמיד הייתה לי את הבגרות הזאת, ואת ה... לשים את הקו הזה ביני לבין מאמן, נגיד. כמה שנה אפילו, באתי לאלישה, נכנסתי לה בתחילת שנה, כשהקבוצה מנצחת. 8 או 9 משחקים, אני לא יודע כמה, ונראה טוב, ואני לא נראה טוב. ואני מבשל פה ושם, יש משחק יותר, משחק חושך, והוא כאילו, והוא דאג לי, הוא אמר לי, הכל בסדר, אתה נראה טוב, אמרתי לו, אלישה, אני יודע, אני לא נראה טוב, אבל... ואם אתה רוצה להחליף אותי, תחליף אותי, הכל טוב, אם אתה רוצה שאני אהיה בספסל, אני אהיה בספסל, כאילו, יש לי מין, אני כאילו, מין יודע להעריך את עצמי, כאילו, מתי אני טוב, מתי אני לא טוב, ואני פשוט מקבל את זה, ואני חושב שזה גם משהו בזה שנה הייתה פחות טוב. שנה הייתי פחות מה, טוב. מה קרה? לא לקחת אותו בוואבי? לקחתי, קצת נפלתי. הוא היה יותר טוב, הייתי מקום שני עכשיו. לא מקום 18 בארץ. ירדתי, כן. כן, שנה פחות טובה. שנה, אתה יודע, כמו שאמרתי, תחילת שנה, עד שנכנסתי לקצב עם הקבוצה, גם כל שנה אני מתחיל באיזושהי פציעה כזו או אחרת. כשנכנסתי לקצב כבר... היה מאוחר מדי, מבחינת כל הקבוצה, כבר לא היינו אותה קבוצה שהיינו. שוב, לא מתרץ כאילו מה שקרה עם אחותי, ואז הפציעה וזה, אבל פשוט שנה פחות טובה. עדיין, אני חושב שהצגתי המון המון משחקים טובים. אמרת שאתה בן 33, כשיש נפילה, אולי בגיל כזה, יש חששות כאלה בראש, זאת אולי אני מתחיל לדוח, אולי זה גיל, אני לא בן 25. זה עובר בראש? ברור. מה עובר שם? אתה מתחיל כאילו קצת... לבחון כל תנועה שלך, כל יציאה מהמקום, כל ספרינט, כל זה, אתה אומר, רגע, פעם הייתי עושה את זה יותר טוב, לא יותר טוב. אבל בסופו של דבר אתה צריך להיות קשוב לגוף שלך ולהיות אמיתי עם עצמך. ואם אני כרגע מרגיש טוב, וכשאתה מרגיש טוב, ואתה רץ 90 דקות, ואני שחקתי השנה כמעט כל משחק, אז אתה יודע, יש עניין של, בהתחלה אולי זה כבר נכנסת לאיזשהו קטע של חוסר ביטחון, אבל אז אתה מבין שהכל בסדר, כאילו, אז אתה קצת מגיף פחות טוב, אבל בסופו של דבר יש לך את הכישרון ברגליים, יש לך את הניסיון, אז לפעמים זה מכסה על דברים אחרים. הפכת לגורו כזה, אה? אתה מרחף. עבר הרבה. נשלח אותך לויפאסנה. אמרת על GPS'ים ואיזוסטאר עם גן עדן בבאר שבע. מה אין בהפועל חיפה? יש GPS'ים? לא, בוא נתחיל מה יש. כן, בדיוק. מה יש בהפועל חיפה? לא בקטע של שלילה. אני אומר, מה אתה מוצא שם שלא מצאת בקבוצות אחרות? רגשית אפילו. בוא נתחיל בחיובי ואחרי זה נלך לפחות טוב. תשמע, קודם כל, הפועל חיפה זה המועדון ש... זה הבית. הבית, אתה יודע, אתה ראית בחצי גמר את הקהל שלנו. ראית שהוא צמא להצלחה, הוא צמא לבוא, הוא רוצה לבוא. 10, כמה? 9,000 הגיעו? זה היה אחד הימים הקשים שהיו לי השנה. המשחק הזה,
שפשוט מי שאלון הורחק, כזה הרגשת שזהו, נגמר המשחק. שיגמר כבר. כאילו, yeah. קצת לתת לקהל, אתה יודע, אין בעיה להפסיד. אבל עד דקה 90, עד דקה 120, שיש סיכוי. זה משהו שמאוד כאב לי על הקהל, כי ראית שהם היו בטירוף, באו מהבוקר, מהצהריים לתל אביב, מילאו את כל תל אביב. מה היית משפר? יש המון דברים לשפר בהפועל חיפה. אני לא יודע אם, אני לא יודע אם זה משהו ש... כאילו, זה כן משהו שאפשר לעשות, אני לא יודע אם זה יעשה. יש המון מה לשפר, אבל גם, אתה יודע, תמיד אנחנו אומרים, יש לנו את החדר הלבשה שלנו, את החום הזה, את הגיבוש שלנו, של השחקנים, כיף לי לבוא לכל אימון ואימון. גם יש שם שחקנים שתקופה כבר. יש שם שחקנים שאנחנו ביחד, כן. דור וניסו ובן ו... כן, יש דברים חיובים בהפועל חיפה. איזה עונה הכי נהנית, אגב? לבוא, להתאמן, להיות? כמובן גם בעונה של הפועל חיפה באר שבע, וגם עונה שעברה, אני חושב שהייתה לי עונה אחת הטובות בקריירה שלי, שנה שעברה. אגב, אתה אומר, הפועל חיפה באר שבע, זה גם מזכיר לי מה שדיברנו עליו בפרק שעבר שעשינו, שיש אצל יואב כץ מין סלחנות סלש שכחנות. אגב, קלינגר זה גם דומה. תכונה טובה דרך, אגב. גל הראל נראה לי, כולם מחזיר אנשים, שלומי דו חזר איזה שלוש פעמים. לא נותר תינה. טל בנין חזר, קלינגר פעם שלישית. אחרי שהיה לנו סכסוך. אתה חזרת פיצוץ. מה ברגע בזה, כאילו, יואב עכשיו, זה, קצת תכונה אבמית שלו כזאת, כאילו כזה... אתה סולח לי, שכחת שזה קרה, זה, הפועל חיפה היא מאוד כזאת. הכדורגל הישראלי הוא די כזה גם ככה, אבל הפועל חיפה זה ה... כן, יש את זה, יש את זה גם ליואב, הוא מאוד סלחן, הוא לא סוגר דלתות אף פעם. מדהים. כן. אין משהו שאתה יכול לעשות ליואב קץ. זה עוד תכונה טובה בפועל חיפה, שכאילו, אין יותר מדי ציפיות, כאילו, אם תיקשל, אז עשית עונה בינונית, אז סבב. זה תכונה טובה? זה לא טוב. זה לא טוב, אבל זה כן טוב לחלק מהאנשים שנמצאים בפועל חיפה. זה נשמע לא הישגי לפעמים, אתה מבין? לא הישגי. כן, אבל אתה יודע, אין יותר מדי דרישות. תגיד לי, אתה הלכת אז להפועל ביציאה הראשונה, ואז בלגיה. כן, אנחנו רוצים סיפורים על בלגיה. קודם כל סיפורים, ולמה חזרת כל כך מהר? כן. וגם שיצאת, מה הרגשת? עשיתי את זה, הקשמתי חלום, עשיתי משהו שגם אבא לא עשה. כן. לאבא לא היה דודו, שזה לא היה דודו. זה היה דודו. זה היה דודו, לאבא לא היה דודו. עכשיו אני יכול לספר את הבדיחה. תוריד אותי שואל אם זה לא היה דודו. כן, הלכתי לבלגיה... עם מין חוסר ביטחון כזה, לא בעצמי, אלא איך אני אשתלב ברמה האירופית, כאילו, עם השחקנים, והתחילו אימונים, ואמרתי, לא משנה מה, אני כל אימון מתאמן וכל אימון זה, ופתאום התחילה לי איזושהי פציעה בבטן שהייתה להיות בהפועל תל אביב, בסוף העונה. ואז קצת התחלתי לקבל ביטחון, כי התחלתי לשחק משחקי אימון, אז אמרתי להם, בואו תבדקו, יש לי קצת בבטן, ואז בדקו אותי, אמרתי להם, תקשיבו, היה לי את זה בשנה שעברה קצת, בשיא התמימות, כאילו. ואז הם התחילו להתלחשש, הפיזיותרפיסטית והמאמן, דודו מתקשר אליי, מה עשית? רוצים לבטל לך את החוזה? אתה חוזר לישראל, זהו, אין לך חוזה? אמרתי לו, מה אתה רוצה, דודו? בסך הכל אמרתי להם, שהיה לי קצת כאב עם שנה שעברה. הם חושבים שבאת פצוע, נהיה בלגן שלם. ואז תעשה אימונים בצד, ואיפה, באירופה זה לא כמו בארץ, זה שתי אימונים ביום, אתה מתאמן כפול כשאתה פצוע. אז אתה מתאמן בצד, ואתה משחק עם הקבוצת מילואים. ועד שחזרתי לקבוצה הבוגרת, כבר כמעט נגמר סיבוב, ואני לא אשכח, נכנסתי למאמן, אחרי הקבוצה כבר כמעט נגמר סיבוב, והקבוצה רק מפסידה, ומפסידה, וטקו מפסידה, ונכנסתי למאמן, ובאנגלית שלי, אתה יודע, יש לי אנגלית טובה, אבל... אולי אולי אין אנגלית טובה. ואמרתי לו, תשמע, כאילו, הקבוצה לא מנצחת. אני כבר חזרתי לתאמן עם הקבוצה, אני נראה טוב, הכל בסדר, תן לי לשחק. הוא הסתכל עליי, והוא, גלן דבוק, הוא אמר לי, אוקיי, קיבלת. יומיים אחרי זה הוא פוטר. לא קיבלת. ביקום מקביל אתה משחק. הגיע מאמן אחר, פטר בוס. עכשיו אתה יודע, כשבא מאמן אחר, הוא גם רוצה להביא איתו משהו אחר. פטר בוס? לא פטר בוס, בוב פייטרס. בוב פייטרס. אוקיי. בוב פייטרס, אתה מבין? אתם להבין למה התבלבלתי. כולם אותו דבר, כולם אותו דבר כבר. בוב פייטרס, והוא החליט שהוא נותן לי לשחק. סיבוב אחרון של הליגה, של המחזור הראשון, כאילו, של הסיבוב הראשון. ואני נכנס, ואני משחק, ונראה טוב, והכל סבבה. ומתחיל לשחק כמה משחקים רצוף, ומרגיש שאוקיי, אני נכנס לקצב, נכנס לעניינים. וואלה, זה לא כזה נורא. ואז פגרת ינואר, אני חוזר לארץ, אני חוגג חברים, ופה ושם, ולא עושה שום אימון, אתה יודע,
שכונתי כזה, ישראלי שכונתי. חוזר לבלגיה, מתחיל להתאמן, עוד הפעם כאילו נכנס לקצב, ועוד הפעם מתחיל לחוב לי, זז הצידה, הקבוצה מתחילה לשחק, אני כבר חוזר להתאמן, ואני נכנס למאמן, אומר לו, רגע, מה, אתה זוכר שאני שיחקתי, כאילו, מה קורה? אומר לי, וכשהתאמנו כולם, איפה אתה היית? אתה התאמנת בצד. כאילו, כשאתה מסיים עונה, כשאתה חוזר מחול, אתה לוקח המון דברים טובים, גם כשזה לא היה טוב לך. אם זה... אתה לומד לקח. אם היחס המקצועי הזה של המאמן. אם זה הג'נרל מנג'ר שהכניס אותי בסוף שנה למשרד, כי הייתה לי אופציה, והוא אומר לי, אנחנו לא ממשים את האופציה. ונשארו עוד 3 מחזורים, ואני משחק את המשחקים האלה, כי זו הדרך שלהם. ואם זה היחס של הקהל למשחק, והתרבות שהם מגיעים, ויש להם ארוחת ערב, והם יוצאים למשחק, ואחרי זה הם חוזרים חזרה לברים, והם שותים בירה, והשחקנים מתערבבים איתם. ואם זה אתה נוסע למשחק חוץ עם חליפה, משחק בית עם טרנינג. מלא דברים שאתה כאילו אומר, בוא נה, לא שחקתי שנה הרבה, שחקתי 17 משחקים, אבל קיבלתי כל כך הרבה. אני אוסיף לך, כן. אבל חייתי שנה שלמה שם. אבל כאילו, קיבלת כל כך הרבה מסביב, כל כך הרבה כלים, לאיך אתה צריך להתנהג לכדורגל, כאילו, מה... למה הם מצליחים ואנחנו... אם היית יוצא לפני שנתיים, היה נראה אחרת? כן. בוא נגיד ש... אם הייתי, אמרתי, אם הייתי כמו שאני חושב היום מגיל צעיר באירופה, הייתי עושה נגיד קריירה כמו של ליאור רפאלוב, בעיניי, ככה אני חושב, כי אני ככה מאמין בעצמי, כי אני יודע שאני יכול להתאים את עצמי לכל רמה, לכל מסגרת, לכל, ככה אני חושב, יכול להיות שאני... לא הייתה אפשרות להישאר? לא שם, לא... לא, לא שם הבנתי, כי שחררו אותך, אבל... הייתה אפשרות, לא יודע. להתעקש כאילו, להגיד, אני נשאר. הייתה אפשרות, קודם כל, הייתה אפשרות, אבל אני לא כזה של עכשיו לחיות... חודש להתאמן לבד, או חודשיים להתאמן לבד, ורגע חכה, ובסוף תגיע קבוצה, ואז לך תדע באיזה מדינה וזה. ואז הגיעה הצעה מביתר, ישבנו עם אלי ומנחם, ואני אוהב להיות... את הוודאות? כן, להיות סגור, כן, אני אשלה עם זה. וזהו, אז קריירה קצרה, כן. כן, קצרה, אבל קודם כל למדת הרבה. אתה יכול לתת מזה לצעירים היום. כאילו, אני למרות שאני חושב שהצעירים היום כן מתאמנים בצורה אחרת, כן עובדים... זה לא כמו... יש מודעות היום. יש מודעות הרבה יותר... כאילו, הרבה יורדים על הכדורגלן הישראלי. ועדיין אנחנו, מה שעשיתי לפני כמה שנים זה היה, 8 שנים, אני לא יודע מתי הייתי, עדיין אתה לא עושה את זה פה בארץ, כאילו. למה אנחנו לא עושים את זה פה בארץ? כי אין לך, לא את המתקן, אין לך לא את הצוות. זה לא, זה שמון דברים שחסרים לך בשביל לעשות. זה טיפים ליואב, תזכור. יואב, אתה שומע? בקבוצות הגדולות יש לך את הצוות. יש לך מתקנים יותר טובים. לא יודע ביחס לשם, אבל... 3 קבוצות, אורי, כן? כן. חשוב לציין את זה. לא, 4 לדעתי כבר, 4-5 כבר, יש 4-5. גם נתניה, אני חושב... אתה מדבר איתי מעבר, אוקיי, סבבה, כן, פייר. שאלה, אם אתה, כשאתה היום רואה שחקנים צעירים, אתה רואה משהו אחר מהשחקנים שגדלו בדור שלך? אם זה בהפועל חיפה, אני רואה שיש כישרונות. כן. אבל אני רואה שהם לא מעריכים עדיין, ולא יודעים איפה הם נמצאים עדיין. אתה מדבר איתם? עדיין לא. שזה לא... כאילו... הדברים שאתה אני, עושה. אתה יודע, אני לא אחד כזה של שואב לשבת לבן אדם על הראש ולבוא, ואני, כאילו, אני בסדר עם כולם, אני אוהב את השחקנים הצעירים, אני מאוד מכבד אותם, אבל אני עדיין חושב שהם לא מבינים שהם נמצאים במקום הכי טוב בשבילם, בשביל להיכנס לתודעה של ליגת העל. וזה הפועל חיפה. עם כל זה שאין תנאים, ועם כל זה שקשה, אבל בפועל חיפה אתה יכול להצליח. נכון. וכשאתה משחק, אתה צריך לקחת את הצ'אנס. והם כן משחקים, והם כן מקבלים הזדמנויות, והם צריכים להשתפר. תגיד, היית בהופעה, יש לך הופעת נבחרת אחת? נגד רומניה. זה אותו משחק עם ערן לוי, שגם ערן לוי יש אותה הופעת נבחרת אחת? אז אני רוצה לשאול על זה, שנייה, הפסקה. טוב, אז הנה, גילי, לדעתי זה היה גם המשחק. אלון חזן. אני חושב שזה היה אלון חזן, אני חושב שזה היה ביברס נטחו פעם ראשונה קפטן, נכון? זה לא היה רומניה, אני חושב, יש מצב. רומניה, רומניה, כן. אני חושב שהיה פעם ראשונה קפטן שם. ורן לוי ואתה, זה משחק היסטורי. איך, בוא, דבר רגע על הנבחרת. שוב, כמו שאמרתי, זו הייתה תקופה שלא היה, לא היה ליגת אומות, לא היה איזשהו משהו גדול בפתח, אז היה כמה מפגשים. בגלל זה גם אלון העביר את זה, כי הוא היה מאמן זמני בזמן. ואני הייתי בעונה צי מבחינתי, אז פשוט הייתי אחד השחקנים היותר בטוחים כאילו בנבחרת לזמנו, ואני זוכר שהיה אמור להיות משחק נגד ארגנטינה. עם מסי וכולם וכל הבלגן. בסוף קיבלת בנצ'ו. ואלון דיבר איתי איזה כמה ימים לפני, הוא אומר לי, איך אתה מרגיש? אתה הולך לפתוח במשחק הזה, כי
במשחק נגד רומניה נכנסתי מחליף גם, חילוף חמישי ואחרון נראה לי. כן, דקה 80. כן. ואתה יודע, התרגשות, וארגנטינה, ואתה נוסע כבר מיום רביעי לירושלים, המשחק בטדי, ובסוף הכל, אני זוכר ששרון דוידוביץ' אז הגיע אליי הביתה, ועשיתי כתבה, כתבה גנוזה. אוי, אוי, אוי. איתי, ואבא שלי בא לאחד האימונים, ו... אסור להאמין שארגנטינה תבוא, כי לא תבוא. תפסיקו. סופי טוב. גם ברצלון, אל תאמינו לדברים האלה. אבל ההופעה, הכניסה הזאת, זה רגע... גם דורטמונד, לא להאמין. כל הזמן אתם מאמינים. חנן הילד, אתה יודע, בכל זאת, אני... הרגע אחים, הרגע שלי היה זימון לנבחרת בכלל, לעזוב את זה. ברור. כולל הכל, כולל כל מה שעשיתי. גם קלמי, כולל קלמי? הכל, הכל. הרגע הזה שזומנתי, זה כאילו קיבלתי גושפנקה שהכל טוב. גם לא האמנתי שאני אגיע בחיים, אז בכלל, אז גם אצלך, אתה יודע, האם, למרות שזה רגע כביכול זניח בקורות החיים שלך, כביכול. זימון עוד היה לי עם אלי גוטמן, אוקיי. שהיה בנבחרת, איזה כמה אימונים, והיה לי עוד זימון עם אלישע לוי, אבל לא זכיתי אף פעם להיות באמת בזימונים האלה המשמעותיים כן. של לפני משחק, וזה מה שקרה עם, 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 עם אלון, וכמובן, להיכנס, נבחרת ישראל, יש לי את החולצה בבית, ואת הצלחת, זה... חבל שלא הייתה לזה המשכיות, כי אני חושב שאכלתי... פספוס בעיניך? כן. יכולת יותר? כן. תגיד, הרמה פה נמוכה יותר מבעבר? בכדורגל הישראלי? נראה לי שכן. נראה לי שכן. מה נמוכה? מה גרוע יותר? עוד שיש במילה גרוע, מה פחות טוב? אוקיי, מה פחות טוב, סליחה. קצב, צעירים, זרים. אני לא יודע אם זה הקצב, זה הגישה כאילו למשחק, ואני חושב שגם פה קצת אולי המאמנים חוטים בזה, של... קצת לבוא להסתגר, קצת רגע, בוא נבין מה קורה. זה מקשה לך את החיים, אחד כמוך. כן, אתה מבין, אז אתה מגיע. אתה לא מנשה זלקה, בלי לזלזל. במי? לא, חסוכל, שחקן אחר. אתה מגיע למשחק, ואתה משחק חפירות, ואתה 90 דקות, אתה אומר, בוא נה, מה אני עושה במשחק הזה? שיגמר כבר המשחק, אני לא רוצה לשחק אותו. והיו כמה כאלה משחקים השנה, שנכנס, ששחקת 90 דקות, ו-90 דקות, לא עשיתי שום פעולה. שום כלום, רק נלחמתי על כל כדור. רגע, השאלה אם זה בגלל היריבה או שאין תבניות התקפה לקבוצה שלך, אתה יודע, לפעמים הרבה פעמים זה קשור לזה. לא, זה, לא, למה? כי הפועל חיפה היא לא קבוצה שמסתגרים מולה בדרך כלל. עזוב שניות. לא, אבל יש פה הרבה קבוצות ש... כן, כי אנחנו באים עם 4-3-3 שלנו, לא משנה נגד מי, ואנחנו משחקים התקפי. אז באה לך מכבי פתח תקווה בתחילת שנה, ומסתגרת, ונתניה של תחילת שנה שהייתה של... אלטפלד. ואתה לא יכול לחבר פס מולה. היית באגף הרבה בהתחלה. הוא משחק באגף. אני עד היום משחק באגף. לא, אתה מעדיף באמצע, אבל יותר אני מעדיף. הוא נכנס מה... אני כבר לא יודע אם אני מעדיף באמצע, אני כבר כמה שנים משחק באגף, אתה יודע, אבל... זה מין... דווקא אני חושב שניר נתן לי את התפקוד הזה לראשונה, לפני כמה שנים. בוא דבר עליו אז רגע. אגב, שהוא חוזר להפועל חיפה, והוא אחרי שנה באמת מחרידה באופן אישי, כאילו, שלו. דווקא אני חושב שאם הוא היה נשאר במכבי פתח תקווה, הוא נשארים בליגה. כן? לדעתי. בוא דבר עליו, איך השיתוף פעולה ביניכם? איך אתה מצפה? מה אתה מצפה? אגב, שנה כזאת, לחזור לפחות. זה המקום שבו הוא עוד ממש הצליח. כאילו, גם בליגה הייתם למעלה. אני חושב שנראה מאמן טוב, מאמן שאתה מאוד מאוד מכבד אותו, שזה אחד הדברים הכי חשובים היום בארץ, שתכבד את המאמן שלך. שתפחד לעשות משהו שהוא לא במקום, כי אתה תיענש על זה. כי היום אתה... היום לפעמים קצת מעגלים פינות, עשית, באת בכדור אחרי זה. איתו אתה טבעת הפנדל בסוף. קיבלת אדום שלא בצדק, אז יאללה, שטויות. ועשית ככה, ויאללה, שטויות. לא, יש מאמנים, נגיד דוגמת רוני לוי, או ניר קלינגר. אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. גם בחר. אתה רואה הכל. נכון, נכון, גם בחר. והיום זה חשוב שמאמן, שדברים לא יעברו לידו. ולא משנה אם קוראים לך חנן ממן, או שחקן מהנוער ראוף. זה לא משנה. העונש, הענישה הייתי אותה ענישה, כי יש דברים שלא עושים. השנה דברים עברו? אלישע הוא, אתה יודע, הוא בסדר עם כולם. הוא מאוד... חברמן. חברמן, לא בקטע, שוב, גם, יש לו את ה... אלישע גם לא פרייר, יש לו שרואה הכל. פשוט אלישע, יש לו גישה אחרת לדברים. הוא לא, פחות מאמין בענישה. הוא מאמין בטוב שבבן אדם. הוא נותן להרגשה לשחקן האחרון בסגל ולרשום בסגל שהם שווים. שזה גדולה. הרבה שחקנים... זה אחת הסיבות להצלחה של מכבי חיפה. הרבה שחקנים ומאמנים אבל אומרים ואני הולך להחליל, אורי, תעצום אוזניים, שעם הכדורגלן הישראלי, הנוכחי אגב, ולא בלי זה, צריך להיות עדיף קשוח מלא קשוח. תמיד אני אומר? שאם יש לך מאמן קשוח... תיקח אותו לקיצון אפילו, או מאמן לא קשוח, וקח גם את זה לקיצון, עדיף את הקשוח. מה זה קשוח?
אתה לא צריך לצעוק. לא אמרתי לצעוק, אמרתי אבל לדרוש. צריך להיות ברור, והוא אמר משהו נכון. אתה צריך לדרוש מהשחקן הראשון, יותר מה שאתה דורש מהשחקן ה-20, ה-20 מתיישר איתך. הראשון והשני והשלישי. ואני גם לא אוהב הכדורגלן הישראלי, זה גם קורה בעולם. בסדר, אנחנו בישראל. הייתי חייב נאום סנגורי קטן. אני לא מסקר את הכדורגל הדני, דיברתי. הילדים שעכשיו גדלים דרך אגב, אני לא יודע לגבי הפועל חיפה. עברתי מה זה, הילדים שעכשיו גדלים, אני חושב, קודם כל הרבה יותר מקצועני מה שאני הייתי, ומקבלים ערכים יותר טובים. זאת אומרת, אני מסכים איתך שמגיעים לבוגרים, צריכים לאזן אותם, וחשוב מאוד מי מקבל אותם שם. אבל לא, לא, לא צריך לעשות את זה בצעקות, והיום צעקות זה לא עובר. שוב, לתפיסתי. צריך להיות ברור. בלי צעקות. ברור עם האנשים. כן. מסכים איתך שצריך להיות ברור. ולהבהיר להם ש... אתה יודע, שהם צריכים לעשות את הדברים כמו שצריך. ברור. כמה דברים לקראת סיום. אמרו לי לשאול אותך משהו על כלב, כלבה. זה, מה, היה לכם איזה פרויקט או משהו, או מה שזה כלב ספציפי שלך, למה ביקשו ממני לשאול אותך על זה? אני שואל. לא יודע, יש לי שני כלבים? זה לא איזה משהו מפורסם שעשית איתם שכולם התלהבו? לא יודע, מוטה לי אמר לי, אתה חייב לשאול אותו? אולי יש לי קעקועים שלהם? יש לך קעקועים, יש לך קעקועים שלהם? תראה לי. לא, מה, הפוך, ברור שלא יש להם. זה מצחיק, נו, מה אתה רוצה, זרום איתי. זה? זה דמבו. דמבו? וזובל. אוקיי, אז בגלל זה אמרו לי לשאול אותך. אני חושב שזה די קיצוני, לא? כן. יפה, כאילו אנשים עושים ילדים וכל, אתה עשית, הלכת. לא הייתי עושה את זה היום. בכלל קעקועים. רגע, רגע. מעולה. מתי, באיזה שנה כל אחד מהם? הרבה שנים. המון שנים? הייתי בסצנה של הקעקועים וזה, ו... לא, נגמרה הסצנה. זהו, אחי. רגע, תן לי לאה. יש משפחה, ילדים, זה. אל תוליך את העד, שנייה. אל תוליך. אתה עכשיו, אם היית יכול, לא היה לך כלום, או היה פחות? לא, גם לא הייתי מוריד. גם לא הייתי מוריד. פשוט, אם לא היה לי, לא נראה לי שהייתי עושה קעקוע של הכלבים שלי. הכלבים ספציפית, לא קעקועים בכלל. לא, יכול להיות שאני יודע עושה קעקועים, כן, אני סבבה. פשוט אני כבר לא שם, כאילו, בחשיבה. כאילו, אני קצת רוצה לשאול על איזה סוג של חשיבה אתה שתקד עושה על הכלבים, למרות שאגב, אני חולה על כלבים. אני חצי מעריץ אותך על זה, אבל כן, אתה צודק. לפני שאתה מתחתן, ולפני שיש לך ילדים, אז הכלבים הם כמו הילדים שלך באיזשהו אופן. איזה עצוב זה שהם זזים במקום חמש. כמה שאמרתי שלא, לי זה לא יקרה. איזה, נו, תקשיב, אני כל החיים כלבים, אמרתי, אני לא נעים לי, אני מסתכל עליו ובוכה, לא נעים לי ממנו. אני משמע את זה עכשיו, גם זה. רגע, אז את כל הקקויים היית משאיר חוץ מהכלבים? כן. כן? לא, הייתי משאיר גם את הכלבים, פשוט אם לא היה לי, לא הייתי עושה, אבל... זה היה מזל בקעקוע, צריך לעשות אותו פעם אחת וזהו. כן. אגב, אני תמיד אומר, אני כמו זקן כזה, אומר לה, מגיל צעיר, אני תמיד אומר, מה, ואם אני בגיל 80 לא ארצה את זה, אתה יודע, כאילו מה זה, אבל יש לך קעקוע יותר, שאתה יותר מצטער עליו מהכלבים? יותר מצטער? כן. הכלבים זה הכי מצטער? לא, זה לא מצטער, יותר. פחות לא היית עושה. הקעקוע שהכי קשור אליו, להפך, למה אתה הולך שלילי? תן לי לחקור את הקעקועים. יש משהו שאתה אומר, רגע, רגע, אני רוצה לחקור, כן. יש לי פה שושנה. אוקיי. שושנה זאת אחות של אמא שלי, שהיא גם נפטרה גם מהמחלה לפני 10 שנים. ועשיתי קעקוע שלה כי הייתי מאוד מחובר אליה. מדהים. 10 שנים אחרי אחותי גם נפטרה. וזה ניצן, ניצן שירזי, זיכרונו לברכה, שהוא מבחינתי זה שנתן לי את הפריצה הזאת בליגת העל ואת ההזדמנות האמיתית הזאת מהלב, ובאמת היה שם בשבילי גם בהפועל חיפה בהתחלה, וגם אחרי זה שהוא עבר להפועל תל אביב, שהוא לקח אותי איתו. תמשיך לדבר עליו, כי הוא השאלה הבאה שלי, על הקשר ביניכם, זה היה משהו מאוד מיוחד. כן, הרגשתי שהוא כמו, כאילו אבא שלי מאמן אותי. מהרגע הראשון? מהרגע הראשון. וגם כשלא שיחקתי, הוא היה מאוד מקצועי איתי ופייר איתי, כי אני זוכר שהיה זה משחק שהתחיל גביע טוטו והתחילו משחקים, והייתי משחק, ואמרתי, זאת השנה שלי. וקיבלתי אדום בגביע הטוטו נגד מכבי חיפה, ואז התחילה הליגה, לא שיחקתי, ניצחנו איזה 3 משחקים ברצף, ולא שיחקתי. ולא הבנתי, וכאילו הסביר לי, תשמע, קבוצה מנצחת, אתה לא... תחכה להזדמנות עוד הפעם שלך. כאילו, תמיד היה נותן לי בראש, הוא פעם אחת אפילו קרא לי סחבה, אחרי זה אספה קשה, אחרי זה הפסד. הוא היה נותן לי בראש, אבל אני הייתי כל כך בוגר כדי להבין את זה, שזה בא מאהבה אליי, וזה בא מרצון שאני צריך להשתפר, ואני צריך לתת משהו אחר מעצמי. אהבתי מאוד שהוא היה את העונה שעדן היה אמור להיות, הוא ניסה להיות מלך שערים, והוא ניסה ממש, הוא ניסה לעזור לו עם זה, זאת אומרת... כן, הוא אמר לנו, היה לנו איזה משחק, היה פלייאוף אמצעי, אז... נכון. הוא אמר לנו, חבר'ה, בוא נעזור לעדן, להיות מלך שערים, זה לא דבר שבא בקלות, וניסינו, זה לא הצליח, אבל... כן, ניצן היה אדם מאוד מאוד מיוחד. אתה זוכר הרבה דברים. זה... לניצן, כן. בכלל, אתה מגדיר צריך סנטימנטלי, זה בטח לא פשוט לפעמים. אני זוכר, שהיינו בביתר, אני זוכר במחנה אימון, שהודיעו לנו שהוא נפטר. גם,
אתה יודע, המחלה פתאום תפסה אותו משום מקום. ועוד הוא נשאר אז בהפועל תל אביב, ואני זוכר שהוא עוד היה בספסל, וראינו, ורצנו לו אחרי איזה שער שכבשנו, וכאילו זה הזוי שזה קורה לאנשים הכי טובים, כאילו, זה לא פוסח על אף אחד. אומרים שאלוהים לוקח את הטובים ביותר. כן, לא, בכלל זה נראה... זה פוגש כל אחד מאיתנו, אם זה לא משפחה, אז זה חבר קרוב, לא חבר קרוב, אז זה... נראה לי כל אחד, יש לו... צריכים להודות שאנחנו פה, כאן ועכשיו... אבל יפה שעשית... תראה כמה מאמן משמעותי, תראה שהוא אפילו ברמה כזאת, לחיים הוא על הגוף שלו. כן. זה יפה. מדהים. באמת מדהים. עכשיו נסיים שוב במשהו קצת יותר מקלילתי, אנחנו מנסים לעשות את זה קשה גם ככה. איזה עוד קקו? אם לא כלב, אתה תעשה קקו של ניר? NBA אוהב? חולה. אמרו לי שאוהב. חולה, אבל... אתה כבר לא, אתה קם בלילה לא? הוא מקליט. אני מאלה שנשארים בלילה, לא קם בלילה, אני נשאר כבר כל הלילה, אבל... אני מאבד את זה שלברון לא משחק, משהו שם מתפספס לי. קרה לי עם שקל. מאבד את זה כשלברון לא משחק? כשהוא לא נמצא בסביבה. אתה פחות, אתה ממש אוהב אותו. אני גם פחות. לברון, זה מה שהוא אומר. כן, אני גם, קודם כל אני לא רואה אותו, ואז אני כבר מאבד עניין בכל המסביב, כי אז כשאתה רואה אותו, אז אתה רואה את כל הקבוצות האחרות. מי אתה אוהב חוץ ממנו? את קיידי. גם הוא מפשל השנה. גם הוא, כן. כן, יש דור חדש. תחביבים אחרים. כל הלוקות של אורן. מה אתה עושה ביום יום? חוץ מכדורגל, מה מעניין אותך? חוץ מכדורגל, אני אבא. אוקיי. כן, אתה יודע, אימונים, חוזר, נחצה. כמה? הקטן שלי בן 11 חודשים, והגדולה בת 4. נו, אז אתה בשלב ה... ישן לילה שלם, סליחה, זה פשוט נגיעה אצלי. מה זה? הוא ישן לילה שלם? התחיל עכשיו בשבוע האחרון, אתה לא מאמין, עשה לנו את המוות. זה כיף. והגדולה לא עשתה את המוות? הגדולה פחות. פחות. היום... אבל אין לך את התירוץ הזה שאתה חייב לישון טוב כי אתה שחקן כדורגל? ברור שיש לי. זהו, זה כיף זה? ברור שיש לי. תבין, זה הכיף. אין לי את זה. בגלל זה אני אומר, אתה יודע, אשתי אומרת לי, היא רוצה לעשות עוד ילד. אוקיי. ואני מפחד, כאילו. אתה חייב שזה כשאתה עדיין משחק. שואב ממך, אז אני אומר, מצד אחד אני חייב כי אני עדיין משחק ויש לי את התירוץ הזה לישון כל הלילה. אתה חייב לקחת את זה עכשיו. או אם נחכה, ואז לך תדע מתי אני אפרוש. לא, מה, אם תתחכה, אתה תהיה ערב בלילה, מה? עוד אחד זה בסדר. כן? מה יום אחרי? תשמח. מתי לדעתך, עד כמה שזה יכול להיות בשליטתך, יהיה... כמה אתה מתכן עוד לשחק, ומה תעשה יום אחרי שתשחק? קודם כל, הלוואי ואני אשחק כמה שיותר, כמובן. כרגע אני מרגיש טוב. גם, שוב, עם הפציעה הזאת, אני לא יודע באמת מתי אני אחזור, כמה אני אחזור ואיך, אבל אני תמיד בקטע חיובי, אני לא במבועל או משהו של... כי אתה יודע, המחשבה יוצרת מציאות, וככה אני מתנהג. מה אני אעשה אחרי זה? אני קצת, אני כאילו כן רוצה להישאר בעולם הזה. אני קצת מפחד שזה יגלוש למשרת מאמן וכאלה, כי אני רואה מה הולך בליגה. לא בא לך. אבל בא לי, כן, בעולם הזה בא לי משהו יותר בניהול. להשפיע, מקצועי כזה, לשנות, כן. קצת מלמעלה יותר. כן, כאילו להשפיע, לשנות, לנסות דברים טובים. נגמרנו הזמן, 3 שאלות, הגול הכי גדול? היה לך איזה הקפצה, זוכר? נכון? זה הפועל תל אביב או הפועל חיפה? אני חייבתי בטדי, באר שבע, אבל זה לא אותו תגיד. טדי? זה גול הכי משמעותי. כן, זה הגול גול. שחקן שהכי אתה אהבת לשחק איתו. שחקן, הכי אהבת לשחק איתו. או הכי טוב. תוסיף לך איזה הכי טוב. אל תעזור לעד. לא, הכי אוהב והכי טוב. מאור מליקסון. היית עושה קעקוע של מאור מליקסון? כן. גם הוא היה עושה... שמע, מליקסון, נראה לי זה גם לא קשור לכדורגל אפילו. שמע, שחקתים המון שחקנים אדירים, כאילו. נכון, אבל הוא הבן אדם הכי כיפי שיש בעולם. הכי כיפי שיש. תקשיב, אני חושב שצריך לתת לו את התואר הזה, הבן אדם הכי אדיר בעולם. אני זוכר שהוא בא אליי, היה משחק ראשון שנכנסתי, נגד רעננה, הובלנו 2-1 וקיבלנו פנדל. והיינו בעשרה שחקנים, ואז הוא בא אליי עם הכדור, אומר לי, קח, אתה רוצה לבעוט? אנחנו לא בקושי מכירים, עשיתי שני אימונים באותו שבוע. אמרתי לו, לא, תיבת אתה, אני את שלי, נראה לי, אעשה בהמשך. פחדתי, כאילו. אני חשבתי שתגיד וואקמה. הכי מצחיק בארץ. האמת, הוא אדיר. אני אמרתי אוהב. ניר אמר טוב. ניר אמר טוב. אוהב, אולי עם איזה... יכול לחשוב שמליקסון יותר טוב, זה בסדר. השחקן שהכי קשה לשחק נגדו. נגדו? הכי קשה, כן. גוסטבו בוקולי. וואי, איזה קשה היה שחק. גל אלברמן. בוקולי, אני חס לך לתוך הגוף. אפשר זה היה בלתי נסבל. שאלה אחרונה, כי איתי פה סוגר עליי את האולפן. אם היית יכול לשחק בקבוצה שלא שיחקת בה, או בשלוש שנים הקרובות, או שהיית יכול לשנות את הזמן ולדאוג שתשחק בה. תשמע,
אני אנסה לעשות את זה זריז, הוא מלחיץ אותי. איתי הוא זה מה שעושה. איתי יותר מלחיץ מבוקולי, אגב, שתדע לך. דיברתם על הקטע הזה עם מכבי חיפה של אבא שלי, כאילו זה של מכבי חיפה, וכל השנים הייתי במחשבה של מתי שיום אחד אני אעשה סגירת מעגל במכבי חיפה, בגלל אבא. אבל באיזשהו מקום אני אומר, אבא כתב את ההיסטוריה שלו במכבי חיפה, אני כותב את ההיסטוריה שלי בהפועל חיפה, ואני שלם עם זה, ואני כבר לא רוצה כאילו להיות חלק מזה. אבל קבוצה, לא, אין לי איזה משהו מיוחד, אתה יודע, לא, אין לי איזה שם חלומות. זהו, ומוטלה אמר לי שכבשת נגד מכבי חיפה, גם עם הפועל תל אביב וגם עם באר שבע, אבל לא עם הפועל חיפה. עם הפועל חיפה אני גם בגושה, כן. נראה לי זה... השנה זה יקרה. אתגר שצריך להציב לעצמך. כן. השנה זה יקרה? בהחלט, הלוואי. טוב, יש לך... יש לנו חוב. או פעמיים או ארבע בעונה הבאה לדאוג שזה יקרה. רק לא לשכוח, ספר על הקעקוע הבא שלך. ריתקת מאוד. בכלל צריך לשים תמונה שלו, ואז כזה מפה, אתה יודע זה? כן. היה מאוד כיף. נמלטים. גם לי, תודה. תמשיך לעזור לניר בליגת החלומות. תודה רבה שהיית, תודה גם לאיתי. תודה, כן, אתה הסיפור, ניר, תבין, אתה הסיפור. זהו אתה, אוקלינגר, אחד הנירים. תודה רבה, חנן ממן. היה כיף, היה כיף, והיה גם מרגש מאוד. מאחל לך המון הצלחה, אני בטוח שכולם מאחלים לך מאוד הצלחה ובבריאות והכל, משפחה. תודה. עד כאן הפעם, תעשו טוב.